נסעתי לאושוויץ במצעד החיים. הייתי גם הדרוזית היחידה. כשנכנסתי, אני הייתי בהלם. יש ריח של מוות. ועוד במגזין. למה אנחנו כל כך מפחדים מהחיה הזאת? הוא נקנח בעיר עתיקה אך תוססת באיטליה. האות ומתחילים. אנחנו באנו לבוטיינה, מתוך הזדהות עם בוטיינה שעוסקת בציור של שואה, כשאני בעצמי גם מנסה לפסל את השואה ואני בעצמי ניצולת שואה. הייתי במנזר בתור ילדה, זה 4 שנים, ואחרי המלחמה אני הצילה אותי. את הבובה הזאת מצאו לפני כמה שנים בפולין, שהיא נשארה שבורה וכולי, וזה פורסם בעיתון. וצילמתי את זה, וכתבו על זה שיר שאני מבקשת מבוטיינה שתקרא אותו. בשמחה רבה. שם השיר, היא לא ידעה. היא עמדה חסרת הבעה, בניה חתומים, לא ידעה מי הוריה, לא ידעה לאן בניה. אותה ילדה, בובה, לא זכרה גם מי שיחק בה, מי חיבק, מי שק, תהיה לימה בעגלה. היא עמדה חתומה, קרועת לב, קרועת בגד, הבובה, הילדה, מה עבר במוחה, מי ירחם על ילדי הגן, כתב עמיחי, הילדה, הבובה, לב להן, נפש חצויה, כאובה, חסרת קול, סימני השאלה נותרו מיתמי. שיר מדהים, מרגש מאוד. ואת מתחברת אליו? אני מתחברת, בטח, גם במיוחד כשאני רואה את הבובה. כן? כן, אני גם מציירת מתוך סיפורים של ניצולי שואה, שאני פוגשת אותם, שומעת אותם, ואז אני מציירת לפי מה שהם סיפרו. את התחברת לזה? איך התחברת לפסל הזה? התחברת, אבל הייתי שנורא התחברת אליו. בטח אני התחברתי. יש לי הרבה ציורים שאני מציירת בהם ידיים, שזועקות לעזרה, זועקות ידיים של אנשים שהם חסרי אונים. אז יש לי גם חלק מהציורים שלי שיש בהם... צייבתי ידיים, ואחד מהם מאוד דומה לפסל הזה. במה הוא דומה? דומה בידיים, איך שאת מוציאה את זה מהאדמה, איך שהיד זועקת, אז את תראי את זה גם בהמשך. מאוד דומה, כן, את תראי את זה, כן. את יכולה לראות שאני ציירתי את האדמה, צבעתי אותה באדום, אבל בתוך האדמה אני ציירתי הרבה דמויות של אנשים שמאוד דומה למה שעשית כאן. את רואה, יש לך הרבה דמויות מסביב, מתוך האדמה, ואני גם עשיתי את זה כאן. ומה ההבדל? אני הייתי שם, ואת מבינה יותר טוב ממני. לא, חס וחלילה. אני מרגישה את זה בתוך הלב שלי. כן, יותר ויותר, כי אני מצחיקה. אני יודעת, אני שומעת הרבה סיפורים של ניצולי שואה שלא רוצים לדבר על זה, אבל בתקופה האחרונה גם הרבה ניצולי שואה מבקרים אצלי בגלריה. וחלק מהם, אחרי שהם שומעים את ההרצאה שלי, אז הם מרגישים שהם חייבים לסבר את הסיפור שלהם, ואז הם עומדים מול הקבוצה ומסברים. אני מציירת מתוך רגשות, ואת הרגשות שלי אני מוציאה על הציורים. ודרך הציורים שלי אני מעבירה מסר. מה המסר? מסר של קבלת האחר והשונה, של שלום, של אחווה, של לא לשפוט אף אחד על פי האמונה והדת שלו. כי לא חשוב אם אתה יהודי, נוצרי, מוסלמי, דרוזי, בסופו של דבר כולנו בני אדם. וגם אסור שההיסטוריה תחזור על עצמה עוד פעם. באיזה גיל התחלתי להתעסק עם זה? אני התחלתי לצייר על נושא השואה לפני 15 שנים, כשהייתי בת 32, ואז זה התחיל מתוך כתבה שראיתי, שקראתי בעיתון ידיעות אחרונות, ובתוך הכתבה היו סיפורים של ניצולי שואה, וגם היו תמונות מהשואה. כבת לעדה הדרוזית, אני לא ידעתי הרבה על הנושא. כל מה שידעתי ש6 מיליון יהודים נספו, וזהו זה. לא שמעתי סיפורים של ניצולי שואה, ולא נקשרתי רגשית לנושא. אז התחלתי לצייר, ובמקביל התחלתי ללמוד את הנושא באופן עצמאי.
כן, ראיתי, נסעתי לאושוויץ. נסעתי לאושוויץ במצעד החיים, וכמובן, כשנסעתי לבולין, זאת הייתה חוויה אחרת לגמרי. וכשהייתי במצעד, הייתי גם הדרוזית היחידה שהשתתפה במצעד, והייתה לי חוויה מרגשת, מטלטלת ומעצימה כאישה, קודם כל כאישה, גם כאם. אנחנו צעדנו מאושוויץ לברקנאו. כשהגעתי לשער של ברקנאו, הייתה בצמרמורת ואני לא יכולתי להיכנס לשער. וכל הזמן היה איתנו מדריך שליווה את המשלחת הישראלית, שהיינו בסך הכל 17 איש, והוא הכניס אותנו מהשער. כשנכנסתי, אני הייתי בהלם. אני לא האמנתי למה שאני רואה. אני מסתכלת ואני רואה את הביטנים, שזה ביטן אחרי ביטן, זה לא נגמר. ויש את הארובות שנשארו מהמשרפות. ושם אני נכנסת לאחד מהביטנים. אני עומדת בתוך הביטן, ויש שם ריח חזק שאפשר לשפוך אותו. בצנות. יש ריח של מוות. אני עומדת בתוך הביטן, והמדריך מסביר לנו איך הנאצים שמו את כל האסירים בצפיפות על הדרגשים, אחד מעל השני, אחד ליד השני. ובאותו רגע עולות בראש שלי הרבה מחשבות והרבה שאלות שאין להן תשובות. אני שאלתי את עצמי שאיך יכול להיות שבן אדם מאבד כל צלם אנוש והופך למפלצת שכל המטרה שלו זה להרוג ולהשמיד. למה? שהצליחתי וקראתי לו בשני שמות, השם הראשון השתקפות, השם השני צעדת המוות. השתקפות בגלל השתקפות הזו שזועקת לעזרה ואין לה מענה, צעדת המוות בגלל האסירים האלה שצועדים לעבר המוות. ואת יכולה שאני לראות שאני לא ציירתי את הבנים, כי בשביל הנאצים היהודים היו רק מספר. ולמטה אני ציירתי שישה נבטים שמסמלים את השישה מיליון, אבל גם מסמלים את החיים ואת התקומה אחרי השואה. כמובן שאני מסמלת את השישה מיליון בחלק גדול מהציורים שלי, אבל כל פעם בדרך אחרת. היום אני גם עובדת עם תלמידים. את מורה? אני לא מורה בכלל. אני לא מורה. אני עושה את זה מכל הלב ובאהבה גדולה על מנת להעביר את המסר. אני עשיתי ברית מאוד מיוחד לפני 9 שנים. עם מוזיאון בן טרזן, אני לא יודעת אם את מכירה אותו. מוזיאון בן טרזן זה בגבעת חיים איכות בעמק חפר, שהוא מוזיאון שהוקם על ידי ניצולי שואה, ושם אין את התמונות הקשות שיש ביד ושם. ובגלל זה אנחנו לקחנו בעצם תלמידים דרוזים מכיתות ו' עד כיתות י' ב', מבתי ספר מדלית אל-כרמל וחלק מבתי ספר מועספיה. לקחנו אותם למוזיאון, ושם אנחנו נותנים להם ללמוד על קבלת האחר והשונה ועל נושא השואה. איך הציבור מסתכל עליך? החברה שלנו. כמובן שבכל מקום יש כאלה שמתנגדים ויש כאלה שתומכים. אני אישית אף פעם לא נתקלתי עם מישהו שהתנגד למה שאני עושה, להפך. כולם אומרים שאני גאווה של העדה הדרוזית, שאני הנציגה היחידה של העדה הדרוזית. יפה. וגם בתקופה האחרונה הרבה מוסלמים, צ'רקסים, נוצריים שמבקרים אצלי בגלריה, והתגובות שלהם מחממות את הלב. נכון. הרבה אנשים אומרים לי שאת אישה נדירה וצריכים ללמוד ממך, אבל לעומת הרבה אנשים, כשאני מעלה באינסטגרם, אז רואים את הדגל של העדה הדרוזית, רואים את הדגל של של ישראל, ואז כותבים לי, את בוגדת, מגיעה לך למות. ואם מישהו כותב תגובה שלילית, אז התשובה שלי היא לב, אני מחזירה להם לב. אני מפיצה אהבה, לא שנאה. אז זה מה שאני עושה, זה מה שלמדתי מנושא השואה. תודה. את מחממת את הלב. מעריכה מאוד, תודה. כן, רגע, יש לי שאלה. אני מבין שהבן שלך הוא גם מעורב בזה, ראינו את זה. איך הצעירים, החברים שלו, מסתכלים על זה? וואו. תראה, הבן שלי פירס הוא היום משרת בצבא, והוא גם, יש תוכנית שקוראים לה שגרירים צעירים, שמסבירים את בני ישראל בארץ ובחו"ל. אז הוא אחד מהשגרירים האלה, ולפני 3 שנים, הוא נסע עם משלחת מטעם בית ספר אורטרונסנט לייצג את המדינה בגרמניה, וגם לפני 2 שנים הוא נסע, עשה את המסע לבולין, והחברים שלו מאוד מכבדים אותו. דווקא לפני שבוע היה טקס ונתנו לו, הוא חייל כמובן, ו,
ונתנו לו מפקד מסתיים. אבא שלי לצערי נפטר לפני חצי שנה, אמא שלי עדיין חיה, תזכה לחיים. איך התייחסו לזה? וואו, אבא שלי תמך בי מאוד, וכל הזמן גם כשהיו מגיעות קבוצות, אז הוא היה, לפעמים היה מגיע ורואה אותם, ואומרים לו, כל האנשים אומרים לו, יש לך בת נדירה והיא גאווה, והוא אומר שאני מאוד אוהב אותה ואני גאה בה במה שאני עושה. אבא שלי אין לו קשר לנושא השואה, וכמעט לא יודעים הרבה על נושא השואה. לפני שנפטר, כשהוא היה התאשפז בבית חולים, אז הוא ביקש ממני לעשות ציור ולהעניק אותו למחלקה. ואז היה לי ציורים, אני מציירת ציורים חוץ מנושא השואה, אז לקחתי ציור של באז, שהוא עומד על העץ, והענקתי למחלקה. ואז כשהענקנו את הציור, אז אבא שלי כל הזמן אומר לרופאים, לבת שלי יש גלריה להנצחת השואה, היא מנצחה את השואה של העם היהודי, והוא היה מאוד גאה כשהוא סיפר את זה. כשאני הסתכלתי על אבא שלי ואני רואה שהוא גאה, אז זה עשה לי טוב. התמיכה מהמשפחה מאוד חשובה. מאוד חשובה. גם האחים והאחיות שלך? גם האחים והאחיות שלהם, כולם תומכים בי. במיוחד בעלי. במיוחד בעלי, בלי התמיכה שלו, אני לא הייתי יכולה להמשיך. נושא חשוב מאוד, ולקחה את הנושא עד להעביר את המסר לדורות הבאים, ואנחנו ראינו שאנחנו צריכים לעזור לה ולתמוך ולעודד על מנת שתעביר את המסר לדורות הבאים. כן, הילדים שותפים ועוזרים. אני לא למדתי ציור, זה הכל כישרון. זה הרבה אנשים אומרים לי, איך את יכולה לצייר דברים כאלה ולא למדת? אז אני יודעת את כל הטכניקות, אני לומדת הכל למידה עצמית. אני יכולה לצייר הכל, אין לי שום בעיה עם כל הדברים אני יכולה לצייר. אבל כשאני מציירת לנושא השואה, זה לוקח לי הרבה זמן, זה הרבה מחשבה, הרבה רגש. זה גם תלוי במצב הרוח שלי. כי לצייר נושא שואה זה לא כמו ציורים אחרים שאני עושה תוך שעה, שעתיים. זה לוקח לפעמים שלושה חודשים, שלושה שבועות. זה כי גם כל הציורים שלי זה בצבע שמן על בת קנבס, וגם צריך הרבה זמן. אני גם רוצה להגיד לך, בגלל שהציורים שלי הם בצבע, אז הרבה אנשים מתחברים לזה יותר, גם במיוחד התלמידים שמגיעים לגלריה, אז זה קל להם להתחבר לציור שהוא צבעוני. ויש להם הסברים מעניינים, לפעמים שונים מהסברים שלי, וזה בסדר גם. כל אחד לוקח את זה לצד שלו, זה מה שטוב בציור. שבגלל זה אני גם לא כותבת את השם של הציור. אני משאירה את זה למתבונן, שהוא הסביר מה שהוא רוצה. כן, אני גם רוצה להגיד לכם שלפני 4 שנים אני חושבת, קיבלתי פרס מאוניברסיטת חיפה, שנקרא אות שגרירים ברשת. הם נותנים את הפרס הזה לאנשים שנלחמים באנטישמיות ובגזענות. כפי שאמרתי, כמובן שאני לא מחנכת, אני גם לא מורה. ובתקופת הקורונה לא היו הרבה אנשים שביקרו אצלי בגלריה, וחלק גדול מההרצאות שלי עשיתי דרך הזום. אני עשיתי את הכל בהתנדבות, וההרצאה האחרונה הייתה לסטודנטים מאוניברסיטת ריינסון בקנדה. ובגלל שלא הסכמתי לקבל כסף, אז באוניברסיטה גייסו תרומות, ואת התרומות האלה תרמו בשמי ליד ושם, ויש לי שם תעודה מיד ושם על התרומה בשמי, שכמובן שכתובה בשפה האנגלית. זה ציור שציירתי אותו לאחר שהייתי ביער הילדים ליד טרנוף, ושם אנחנו עמדנו ליד הבורות של הילדים. יש שם 7 בורות, ואחד מהם הנאצים נצחו 800 ילדים. ואז אני הושבעתי מכל הנושא של ה... כן. של היער, ואז ציירתי את הילד הזה. גם לציור הזה קראתי נאחז בחיים. את יודעת, כשעמדנו ליד הבור של הילדים, אז המדריך הסביר לנו איך הנאצים העמידו את כל הילדים בשורה אחת, ואז ירו בהם והם נפלו לתוך הבורות. וסיבר לנו סיפור של ניצול שואה, שהנאצים ירו בו, אבל הוא לא נפגע. ובכל זאת נפל לתוך הבור. כל הגופות של החברים שלו נפלו עליו. ואז הוא ניצל. ואז הוא נשאר שם עד הערב. בערב הוא נאחז בעשבים, ברח ליערות והסתרף לפרטיזנים. וכאן אני ציירתי את הילד שהוא נאחז בעשבים. העשבים האלה שהצילו את החיים שלו. זה ציור של שתי אחיות,
שאחד מהם הייתה ברעב והשנייה יושבת לידה. היא מסתכלת לחייל הנאצי לתוך העיניים והיא מפחדת להזיל דמעה כדי שהחייל הנאצי לא ירוג אותה. זה שונה מכל הרעיונות שעשיתי. אני כאן נפתחת, אני מדברת על דברים שלא דיברתי קודם. אני יודעת, אני מרגישה איזה סכימיה בין שתינו. זה ציור שקראתי לו שאיפה לשלום. אני ציירתי שני חיילים, שני החיילים האלה מחזיקים בנשק. בקנה אני ציירתי שני ברכים, אחד לבן, אחד שחור. אני גם ציירתי שני דגלים, אחד לבן, אחד שחור. לבן שמסמל את השלום, שחור שמסמל את המלחמה. אני ציירתי אש, בתוך האש גם בתוך הדגלים. אני ציירתי הרבה פרצופים של המון אנשים שנמאס להם מכל המלחמות שיש בעולם וזועקים לשלום אמיתי בין כלל העמים. כי במלחמות אף אחד לא מנצח. חשבתי בהתחלה לראיין אותך אצלי באולפן, אבל אין מקום יותר טוב מהמעבדה הזאת כאן ליד הים, במקום שבו את חוקרת, אוספת את כל הממצאים, מסיקה את כל המסקנות על מדוזות. למה אנחנו כל כך מפחדים מהחיה הזאת? למעשה אין לנו צורך לפחד ממדוזות. קודם כל, המדוזות שיש לנו בארץ, לשמחתנו הרבה, הן לא מדוזות מסכנות חיים. הן צורבות, לא נעים, אפילו כואב, אבל לא נורא. והן באות דווקא בשיא עונת הרחצה. נכון, אבל הן לא באות בגלל שזו עונת הרחצה. המדוזות נמצאות אצלנו בים כל השנה, אבל בחודשי החורף הן נמצאות בתור פוליפ קטן ישיב אי שם במעמקי הים. כאשר הן מקבלות איזשהו טריגר כימי שטמפרטורת מי הים עולה, הן עוברות מטמורפוזה, כלומר שינוי צורה, ולמעשה מאותו פוליפ ישיב שקצת מזכיר שושנת ים, הן מתחילות לשחרר מדוזות למים, מדוזות קטנטנות, שתוך חודשיים שלושה מגיעות לאותן מדוזות גדולות ובוגרות שאנחנו רואים עכשיו. אז זה יוצא בדיוק בתקופה שזה חופש גדול ושאנחנו בים. מה אורך החיים שלה? כמה זמן היא חיה? רוב המדוזות למעשה מסיימות שנה. כשאנחנו רואים לפעמים מדוזות בחורף, אוקיי? הרבה פעמים אנחנו מקבלים דיווחים על מדוזות חורף, אלו הן לא מדוזות חדשות, לא מין חדש, אותן מדוזות מהקיץ, שהצליחו לשרוד עוד קצת. מדוזות מאוד זקנות, אבל למעשה בממוצע מדוזה חיה שנה, לא יותר. המדוזה עצמה רואה? המדוזה לא ממש רואה, אבל יש לה עברי חישה שנקראים עיניות. עיניות זה עין מאוד פשוטה, שבעיקר מבחינה בין אור לצל, לא מעבר לזה. יש לה עוד מקבץ של עברי חישה, כמו עבר שיווי משקל, שמאפשר לה לזהות איפה היא נמצאת בעמודת המים, חישה כימית שהיא יכולה להרגיש לצוד את הטרף שלה. זה בעיקר החושים של המדוזה. יש כאלה שיוצאים מהמים, לא רואים מדוזות, אבל מרגישים צריבה, ואז הם מספרים שיש כנראה ביצים של מדוזות. נכון, אז זו טעות מאוד נפוצה. ביצי המדוזות לא צורבים. למעשה, מה שצורב במדוזה אלו אותן זרועות הצייד שנמצאות בשולי הפעמון או הסוחך של גוף המדוזה. כשהמדוזות מתחככות אחת בשנייה, או כשהמדוזה מתחילה להיות מאוד זקנה, או אפילו מעגלים. ולכן הרבה פעמים, כאשר אותן זרועות צייד ניתקות, והן יכולות להמשיך ולצרוב, גם כאשר הן לא מחוברות אל גוף המדוזה, הן שקופות לחלוטין, אנחנו לא רואים אותן, ואז למעשה עדיין מרגישים צריבות. זה לא, זה פשוט זרועות צייד שניתקו מגוף המדוזה. עד כמה אנחנו יכולים באמת אולי למנוע הגעה של מדוזות לחוף? ניסו לעשות, היו ניסיונות של רשתות או דברים כאלה? באמת היו חופים ששמו בהם רשתות, מדוזות הגיעו אל הרשתות ולא הצליחו לעבור, אבל עם הגלים הם התחילו להתחכך על הרשתות, ולמעשה כל הזרועות צייד ניתקו מהמדוזות, והים היה הכי צורב שאי פעם תועד. אני נכנס למים בעונה שיש מדוזות, מה אני יכול לעשות כדי להגן על עצמי? בתקופה הזאת של חודשי הקיץ שהנחיל מגיע, גם נגד המדוזות וגם נגד השמש, עדיף ללבוש ביגוד ארוך גם כשנכנסים למים. לא רק לייקרה ארוכה, אלא גם מכנסיים ארוכים, בוודאי לילדים, זה מאוד מומלץ. דבר שני, כאשר
יש המון מדוזות ואנחנו רואים אותן, ביום הזה מומלץ להימנע מכניסה למים, כי גם אם המדוזה לא מסוכנת, כאשר מדוזה תפגע בנו בפנים או במקומות רגישים, זה מאוד מאוד כואב, גם אם אתה יחסית עמיד. להסתכל, כל הזמן לחפש את המדוזה, כי באמת גם אם אין המון ויש מדי פעם, להסתכל תמיד שמישהו ישגיח. אבל היה ונצרבנו, והביגוד לא הספיק, ועדיין וגם לא ראינו את המדוזה שהיא מגיעה, אז אם יש, אנחנו רואים עלינו שירי מדוזות או זרועות של ציד, לקלף אותן בעדינות, מכיוון שבכל זרוע ציד יש עשרות אלפי תאים צורבים, ולא כולם משתחררים בבת אחת. או לשטוף בשום פנים ואופן במים מתוקים, מפני שמים מתוקים גורמים לפיצוץ של התאים הצורבים שעדיין לא התפוצצו. כן לשטוף אפשר במי ים, לא לשפשף בחול, כי שוב זה ישחרר תאים שעדיין לא שוחררו, ולמרוח מהר ככל האפשר קרם פניסטיל או אלוברה או כל קרם אחר שמרגיע ומקרר את האזור. למעשה זו תגובה של כמו קביעה. אם אנחנו רואים שאנחנו מקבלים, מפתחים תגובה רגישה יותר, לקחת את אותו אדם שנפגע למיון או לאיזשהו שיראה רופא. תודה רבה. בבקשה. ותמשיכי לחקור ולהשאיר אותנו בעוד מידע. תודה רבה. ושוב, כמו בכל שנה, לא לפחד מהמדוזות, להגיע לים, זה לא אמור למנוע מאיתנו ליהנות מהקיץ, אבל רק לשים לב, ובימים שבאמת אותו חוף מפוצץ במדוזות, אז להימנע. שאר זמן אפשר בזהירות ליהנות. ורלו היא עיר עתיקה באיטליה בחבל פיימונטה. עיר שלא נמצאת על מפת התיירות. האזכור העיקרי שתמצאו הוא לגבי הסקרמונטה, ההר הקדוש, בו מנו את ירושלים הקטנה לעולי רגל שלא יכלו להגיע עד ירושלים, במתחם כנסייה, מלון ומספר קפלות עם מיצגים מחייו של ישו. ניתן להגיע לשם ברכב או ברכבל בתוך העיר. מהסקרמונטה אנו משקיפים על ורלו ועל גגות העיר העתיקה הזו. יצאנו לטור את צמתאותיה ולגלות אילו חיים נמצאים בה כיום. בעיר מתגוררים כ-7,000 נפש. באחת הסמטאות שמענו לפתע צלילי אקורדיון. זוהי סמטת האומנים. חצרות פנימיות חינניות מסתתרות פה ושם מאחורי השערים.
בחודשי הקיץ, משר שבוע אחד, לילה לילה, יש כאן בכיכר זו הופעות ענק עם מאות משתתפים. שלום תודי רגעצי, תודה. צלילי מוזיקה הובילו אותנו אל אולם שממול למוזיאון. מסתבר שזו תזמורת של תלמידי תיכון שנתנו כאן הופעה לרגל סיום שנת הלימודים. בשיחה עם אחת המורות שגם היא נגנה שם, הבנו שהממשלה נתנה כספים לאומנות ולמוזיקה בגלל האפקטים של שנת הקורונה כדי ליצור קשרים ושיתופי פעולה מחודשים בין הילדים. הלוואי והיינו מאמצים זאת גם אצלנו. או לפחות, כפי שאומרים האיטלקים, דולצ'ה פאר ניינטה, המתיקות שבלא לעשות כלום. הרוגע.